ברוכים הבאים, שלום לכולם. אתם נמצאים איתנו בפודקאסט, עוסקים בהרמוניה, פודקאסט של בעלי עסקים, עבור בעלי עסקים, עבור עצמאים. אנחנו מדברים פה על התפתחות אישית והתפתחות עסקית ובניית חוסן ובעצם התמודדות והתגברות על אתגרים בכל מה שקשור לעולם העצמאים. והיום אני הזמנתי אליי אורח מאוד מאוד מיוחד, קולגה יקר שלי, סיימון בל, מוזיקאי, מורה לתופים ומנחה סדנאות סאונד הילינג. היי סיימון. אהלן, שלום, צהריים טובים כבר. כבר צהריים בהחלט. כן. מה שלומך? אני מצוין, תודה, איך את? אני בסדר גמור, ממש ממש כיף לי לארח אותך פה, ואני גם אגיד ככה שאנחנו דיברנו עוד לפני, ויצא לנו ככה עכשיו איזה שעה לדבר, אפילו קצת יותר, והייתה לנו שיחה כל כך מדהימה, ואני מקווה שישאר משהו מהקסם הזה לפודקאסט, כדי שכולם יוכלו ליהנות מהשיחה היפה שלנו. לגמרי, לגמרי, אני גם חושב שהשיחה הייתה מעולה, וקיבלתי מלא טיפים ממך, ורשמתי המון, אז באמת כדאי לכולם להאזין לפודקאסט הזה ממש טוב. בהחלט, בהחלט. אתה יודע מה, אני חשבתי ככה על מה הייתי רוצה שנדבר היום. כן. ומה בעצם הייתי רוצה שיקרה בחיבור הזה היום בינינו, ולאן אנחנו רוצים לקחת את זה. ויש לי הרבה דברים לשאול אותך ולדבר איתך על העולם הזה של העצמאים, ואיך, אתה יודע, איך הגענו לזה, ועם איזה אתגרים אנחנו מתמודדים. ואני חייבת להגיד שמי שלא מכיר אותי, קודם כל, זה הפודקאסט הראשון אחרי 3-4 שנים, שחזרתי בעצם ליצור פודקאסטים. אמנם זה היה פודקאסט מאוד דומה, אבל היום אני קצת שונה. אני קצת שונה כי חזרתי לעסוק בעצמי בסאונד הילינג, אחרי תקופת הקורונה, אז זה מרגיש שהרבה דברים הולכים להיפתח פה, ואתה הגעת לכאן בתור קולגה שלי, בתחום של המוזיקה ושל הסאונד הילינג, ואני מתרגשת לראות מה יתפתח פה בשיחה. גם אני. הייתי רוצה קודם כל שנתחיל, בזה שתספר לנו קצת, אני אעשה איזושהי הקדמה. סיימון, אתה כבר לא נחשב עולה חדש, נכון? לא, אני עולה ישן, אני מרגיש כבר. הזדקנתי, בינתיים שאני פה בארץ, הזדקנתי, נהייתי עולה ישן. תשמע, מזדקנים פה חבל על הזמן עם כל מה שאנחנו עוברים במדינה הזאת. נכון. מתבגרים בקצב מהיר, כן. כן. וואי, בוא תספר לי, קודם כל, מאיפה עלית? שיכירו אותך קצת. כן, אז אני עליתי לישראל, לבאר שבע, בגיל 17, או 16 וחצי יותר נכון, מאוקראינה, חצי האי קרים, ועלייה, שנה של אולפן, אחרי זה 3 שנים צבא, ככה אני מקצר עד שאנחנו נגיע לסאונדילינג, ולמה שאני עושה כיום. אז אחרי צבא למדתי ספרות, עבדתי בתור ספר כמה שנים, עד שהבנתי שזה לא משהו שאני רוצה לעשות, ואז למדתי ברימון 2 ואז מרימון התחלתי בעצם לנגן בתופים, בהרכבים, ואז בעצם הבנתי שאני צריך כבר ללמד, אז התחלתי ללמד תופים, פתחתי שם, פה סטודיו, נהיו לי תלמידים, וכבר 15 שנים בערך שאני מלמד תופים, והרגשתי לאחרונה שאני באמת מרגיש איזושהי קריאה, לעשות קצת משהו יותר הוליסטי, יותר משהו גדול מאשר לשבת מול תלמיד אחד על אחד, למרות שאני מאוד אוהב, סיפרתי לך כמה אני אוהב לטפל ולהיות קואוצ'ר
בשיעורים, המפגשים הפרונטליים האלה, אבל גם הרגשתי איזושהי קריאה לגעת בקהל יותר רחב, עם כל הכישרונות שיש לי, וכל המוזיקה שאני תמיד עשיתי ועושה היום. זהו, אז הגעתי ממש לפני חצי שנה בערך לסאונד הילינג, והיום אני מנגן, מופיע, מעביר סשנים בכל מיני מקומות, פיסטיבלים, אצלי פה ביורט, בצרופה, איפה שאני כרגע נמצא, זה בעצם, אתם רואים את המקלות של הגג של היורט, תקרה, כן. אפשר להגיד. כן. זהו, אז ככה בקצרה, אם את רוצה עוד שאני אכנס למשהו ספציפי, את יכולה לשאול אותי בכיף. כן, סמוך עליי שאני אשאל. לגמרי, אני סומך. אגב, איזה תה אתה שותה? וואו, זה תה צמחים מדהים, שאני בעצמי, איך להגיד את זה, מלקט, נכון? מלקט, או מלקטים רק פטריות, זה משהו שלא ברור לי, אני צריך להבין, אני עדיין פה עולה חדש בכל מיני מילים. אני לא חושבת, אני חושבת שזה נכון להגיד מלקט גם על הסביב. אוקיי, אז אני באמת מלקט צמחים, עכשיו מגיע העונה שאני הולך ליער, ממש נכנס ליער, ואני מלקט שם כל מיני סוגי צמחים מגניבים שאני מייבש אותם, אחרי חורף יש לי בדרך כלל כמה שקיות כאלה גדולות של צמחים, אם זה מרווה, אם זה עוד כל מיני שמות שאני לא כל כך זוכר, יש לי תמיד בעיה בלזכור שמות של הדברים האלה, אני יודע איך זה נראה, אני יודע המטעם שלהם, הריח, ואני פשוט מלקט את הצמחים האלה, מייבש אותם, ואחרי זה אני שותה תה, ומזמין גם הרבה אנשים בסשנים שלי, או אם אני נוסע לאיזשהו מקום, אז אני לוקח את התה איתי, אז כולם אומרים שהתה שלי ממש טעים. הנה. מעולה, תודה. אני אזכור את זה. אני אקפוץ מתישהו ותלקט לי גם ככה סביבים כאלה טובים וטעימים ובריאים לתוך התה, זה יהיה נפלא. לגמרי, בטח, בכיף. אז תגיד לי, בעצם לפי ההיכרות המקדימה שלי איתך, החלטת לעזוב הכל ולהקדיש את החיים שלך למוזיקה. כן. מה בעצם הוביל לזה? איפה אתה מרגיש שההחלטה ככה עשתה איזשהו שינוי בעקבות כן. בעקבות זה, איזה שינוי קרה לך בעקבות ההחלטה הזו? כן, אז אני חושב שאפילו השאלה הזאת היא עולה לי פה על איזשהו משהו שאולי לא סיפרתי לעצמי אפילו את מה שעכשיו אני אגיד, שהמוזיקה היא בעצם איזשהו ביטוי שאני הרגשתי שיש לו צורך לצאת ממני, אוקיי? ובגלל שכשהייתי ילד, אז לא נתנו לי להתבטא בצורה חופשית, זאת אומרת, הייתי רוצה להגיד את הדברים שיצאו ממני, אבל אנשים לא הקשיבו לי, וסתמו לי את הפה נגיד, או משהו כזה, והרגשתי את עצמי תמיד סגור כזה אחרי האירועים האלה, והמוזיקה היא בעצם, ראיתי שיש בה אפשרות לבטא את עצמך לא רק דרך המילים, אלא דרך המעשים, ואני איש של מעשים, הידיים שלי הם אלה שהולכות לפניי, הם אלה שעושות את כל העבודה במקומי, אז זה נשמע מצחיק, אבל... כמו בפרסומת של דפי זהב, תן לה אצבעות ללכת במקומך, דפי זהב. גדול. אני לא מכיר את הפרסומת הזאת, אין לי כבר 25 שנה לטלוויזיה, אז אני לא באמת יודע, אבל אני סומך שיש פרסומת כזאת, ובאמת הידיים שלי הם עושות הכל, אם אני מנגן על כלים, כמובן זה עניין של השמיעה, זה גם מאוד מאוד חשוב, שזה משהו שקיבלתי מסבא שלי, כנראה סבא שלי הוא היה מוזיקאי, ההורים שלי הם לא מוזיקאים, אז משם זה עבר אליי, וראיתי שכשאני מנגן על גיטרה נגיד, זה קרה לי בגיל צעיר, שניגנתי, ישבתי עם החבר'ה ברחוב, אנחנו יושבים ומנגנים ואני שר,
שירים ברוסית כאלה, כן, של פעם, אז כולם מתלהבים וכולם נהנים, אז הרגשתי שיש בי כוח כלשהו, לאחד את הסביבה מסביבי, ולגרום לאנשים לשמוח, ולשיר, ולרקוד, וראיתי שזה ממש קסם שאני עושה, שאני לא מודע אליו בכלל, שאני בעזרת האצבעות שלי גורם לאנשים לזוז ולהתנהג בצורה אחרת, ולהרגיש בצורה אחרת. אז לא הייתי מודע לזה, ובמיוחד בזמן בצבא, פה בארץ 3 שנים, אחרי זה בתור ספר, לא ידעתי שכחתי בעצם, זאת אומרת ידעתי, אבל שכחתי שיש לי את המתנות האלה שאני קיבלתי אותן מהאלוהים או יקום, כל אחד שיקרא לזה איך שהוא רוצה, ואחרי, הספרות היא הביאה אותי להחלטה הזאת לעבור להיות מוזיקאי, כי תחשבי רגע, בחור מוזיקאי שאוהב מוזיקה, שומע כל יום מוזיקה מהבוקר עד הערב, מנגן עם החבר'ה, כבר מנגן משהו על התופים, למרות שלפני זה לא למדתי שום דבר, יושב קלוע, וואי, אני מקווה שהבוס שלי, הספר שהוא חבר טוב, אלון לא ישמע את הסיפור הזה, כי הוא יתבאס אליי. אז אני יושב בתוך המספרה שלו, ואני מרגיש את עצמי תקוע וסגור וסתום, ואני מדבר עם אנשים על נושאים שלא מעניינים אותי, ואנשים שלא מעניינים אותי בכלל, אוקיי, סליחה שיש אנשים כאלה, אבל מה לעשות, יש לנו כאלה אנשים בחיים שלא מעניינים אותנו, גם אנחנו אותם לא מעניינים, אבל... והרגשתי שם צורך לצאת מהכלא הזה, ויום אחד פשוט זרקתי הכל, אני זוכר שלא קיבלתי משכורת על חודש שלם, זה לא אצל אלון, אצל מישהו אחר, הלכתי לעבוד אצל מישהו אחר, ועבדתי אצלו חודש במספרה, והרגשתי שהגוף שלי נקרע, והנשמה שלי זועקת, תצילו, ויום אחד פשוט לא באתי לעבודה, ואמרתי לו, אני לא בא לעבודה יותר, אל תביא לי משכורת גם. חודש שלם של עבודה, לא ביקשתי ממנו משכורת, שתביני, וגם הוא לא הביא לי, כן? הוא היה חבר טוב במקרה הזה. וזהו, מאותו רגע התחלתי ללמוד תופים ברימון, אחרי זה התחלתי ללמד את התופים, והיום אני בעצם מוזיקאי, אני מנגן, אני שר, אני מעביר סדנאות סאונד דילינג, יש לי אירוע שנקרא ג'מפינג, שאני מאוד מאוד אוהב את האירוע הזה, כי שם יש איזשהו חיבור לבבות מסביב למוזיקה, למדורה, קורה שם איזשהו קסם, והכל זה בטבע, והכל ליד הנחל, ואנשים טובים ונפלאים שמגיעים לשם, אין לי לתאר את האושר הזה שאני קיבלתי אותו, מקבל אותו כרגע, כל יום. בזכות המוזיקה בעצם. זהו, מעבר לזה שזה נשמע מדהים, בתור מישהי שעוסקת בתחום הזה, אני מאוד מאוד יכולה להבין כמה מדהים הדבר הזה. ממש. ואין לי ספק כאילו שאנשים שמגיעים אליך והם מצטרפים אליך, מצטרפים לסשנים, הם מאוד נהנים ומתחברים לעצמם ומצליחים בעצם להביא את עצמם בעולם הזה דרך האתגרים שהם חווים, ואין לי ספק שאתה משפיע לטובה, וזה כיף לשמוע את ההתפתחות ואת העשייה שלך, ומאיפה שהגעת למקום שבו אתה נמצא בו היום, וזה נשמע שאתה נמצא במקום שלם, זאת אומרת, אתה יודע להגיד לי חד משמעית שהמוזיקה היא המקום שלך, היא העיסוק שאתה בוחר בו כל יום בלב שלם. ממש. אתה יודע מה זה עושה לך, אתה יודע מה זה עושה לאחרים. כן. ופה אני רוצה רגע לעבור מהסדנאות של הסאונד הילינג, לסשנים ולשיעורים של התופים שאתה מעביר. שזה, אם נדבר שנייה מבחינה עסקית, זה קצת שונה, אוקיי? זה קצת, אנחנו מדברים פה על שני קהלים שהם שונים, יכול להיות שיש גם מטרות שונות בסוג של נקרא לזה סשן, אוקיי? כי זה יכול להיות סשן טיפולי, וזה יכול להיות סשן לימודי. בוא ספר לי קצת, מה על הקסם שקורה גם בשיעורי התופים.
אז באמת שיעורי תופים, פעם אני חשבתי ששיעורי תופים זה רק ללמד תופים, ללמד לנגן על התופים. זה התחיל מזה שבתכלס בינינו זה התחיל מזה שהייתי צריך כסף, אז התחלתי ללמד. לא באמת ממקום של באמת להעביר את הידע, כמו שזה נשמע מאוד יפה וזה, אבל באמת הייתי בחור בן 30 נראה לי, פלוס כזה, ואמרתי, וואי, אני חייב גם לעשות קצת שקלים מהצד. ואם אני כבר יודע לתופף, אז למה לא להעביר את הידע? אבל לאט לאט אני התחלתי לזהות שבשיעורי תופים שאני מעביר, אני מוצא את עצמי בתור קואוצ'ר, בתור מטפל, כי בא אליי ילד שיש לו בעיות, נער, יש לו בעיות עם הסביבה, עם החברים, בבית ספר, אצל ההורים, והוא חושף לי את הבעיות שלו, ואני מרגיש שיש לי מה לתת לו, מה להגיד לו, ואז הוא עושה את זה, הוא הולך לבית ספר והוא אומר משהו אחר, מתנהג בצורה אחרת, ואז הוא חוזר אליי ואומר לי, שמע, זה עשה פלאים, זה שינה לי את החוויה, ואני עכשיו מישהו אחר, ואני רואה את התוצאות אחרי תקופה שהתלמידים שלי לומדים אצלי, הם נהיים ילדים אחרים לגמרי, יש להם את הביטחון עצמי להגיד את מה שהם חושבים, ואני גם מלמד אותם, אני אומר להם, אני רוצה שתגיד לי מה מפריע לך בשיעורים, מה אתה רוצה שישתנה, תהיה פתוח, אני באמת מלמד אותם, ואני מרגיש שהם יותר פתוחים איתי, אז זה בעצם החלק הזה שקורה בלימוד תופים, ושאלת אותי עוד משהו? מה קורה בסשנים בסאונדינג או מה? לא, אני כרגע מתמקדת בתופים. רק בתופים. כן. זו הייתה השאלה האחרונה שלי. כן, כי אני חושבת, תשמע, קודם כל יש פה קהל מאוד מאוד גדול של ילדים, של נערים שזקוק לך. ממש, לגמרי. ואם נדבר שנייה, אני חושבת שאנחנו בסופו של דבר ממקדים את השיחה הזו לנושא של מוזיקה, ואיך בעצם מוזיקה יכולה לעזור לנו לשפר את החיים שלנו. ופה אתה עוזר לנערים לשפר את החיים שלהם, אם זה בביטחון העצמי, אם זה מבחינה חברתית, עם תלמידים אחרים, חברים בבית ספר, אם זה לשפר קונפליקטים שיש להם, אם זה להרגיש יותר בנוח עם עצמם. ובסופו של דבר, מה שיוצא מזה, זה לא רק הפן החברתי, וזה משתקף גם בלימודים. ממש. פתאום יש אולי יותר סבלנות ללימודים, הם יותר מאמינים בעצמם, מה שהרבה נערים היום לא מוצאים את עצמם, בעיקר, אתה יודע, אחרי התקופה של הקורונה, ושיש המון פערים לימודיים, ומצפים מהם כל כך הרבה במסגרת החינוכית, במערכת החינוך, שהיא מאוד מיושנת ולא גמישה. נכון. ולא באמת רואה את הפוטנציאל והצרכים של כל תלמיד. ואני חושבת שמה שאתה עושה, אתה פשוט מאפשר, נותן להם איזשהו פתח, א', להתחבר לעצמם. ממש. להכיר את עצמם בכל מיני סיטואציות, כי גם תופים זה כלי שלא קל ללמוד. בכלל. כן, נכון, נכון. תלוי אצל מי לומדים, כן? סתם. כן, אז זהו, אתה עוזר להם בו, אתה עוזר להם ללמוד יותר בקלות. בדיוק. אבל זה כאילו הופך להיות הדבר הזניח. התופים בעצם הופכים להיות הכלי שבאמצעותו הם מתחברים לעצמם והם משפרים לעצמם את החיים. ממש, ממש. כן, כן, יש שם חיבור לעצמם, זה יפה אמרת את זה, לגמרי. כמו כשאני מנגן, אני מרגיש הכי מחובר לעצמי, אז אני גם רואה אותם כשהם מנגנים, איך הם מתחברים לעצמם, איך הם מתרכזים לדבר הזה שקורה להם שם, וזה גודל להם, והם נהנים מזה, לראות את התוצאה ישר שזה קורה, אז זה בטח שזה חיבור. לגמרי, זה חיבור, ואז פתאום כשהם מצליחים לעשות איזשהו צעד לקראת, ולומדים את הצעד הבא בכל פעם, זה מדהים, וזה גם כלי שהוא מאוד עוצמתי. הוא מאפשר לקחת את השליטה אלינו.
נכון, ואני ממש, חושבת שזה חיבור מדהים, כאילו, ממש. האימון הזה שאתה עושה איתם, האימון של התופים, וגם האימון המנטלי שקורה שם. אז זה חיבור מדהים ממש, ויש לך פה, כמו שאמרתי קודם, נערים זקוקים לך, בעיקר בתקופה הזאת, שהם הולכים לאיבוד. ממש, ממש. מדהים, אז קודם כל אני מאחלת לך המון המון בהצלחה עם זה. תודה רבה, תודה, איזה כיף. ושיהיה לך שפע ופרנסה, ושיהיה לך כיף. אמן, אמן. גם לעשות את זה וגם לשמוע פידבקים מתלמידים, זה באמת שזה שליחות מאוד גדולה. ממש. לגמרי, לגמרי. אני ממש מתחבר למה שאת אומרת, כן. זהו, אז אני רגע רוצה לתת איזשהו רקע, כי לא נתתי בהתחלה. מי שלא מכיר אותי ונחשף אלינו ככה פעם ראשונה, גם אני באה מעולם המוזיקה, ונכנסתי לעולם העסקים גם לפני 10 שנים, ב-2015, כשהיה לי עסק של קריינות, ואז הכרתי גם את הסאונד דילינג, וכל העניין הזה של רפואה משלימה, ובעצם לאחד בין העולמות האלה של טיפול ומוזיקה, לא בדרך קונבנציונלית, נקרא לזה, כן? זאת אומרת, לא בתואר שני כתרפיה במוזיקה, אלא משהו הרבה יותר שמאפשר לנו להתחבר בצורה יותר עמוקה לעצמנו, והסאונד דילינג, כן, הסאונד דילינג מתאים לזה בול, ואני אגיד שבתור מישהי שכל העולם שלה זה מוזיקה, אני יכולה לגמרי להתחבר למה שאתה אומר, ולהתחבר, אני בתור נערה היה לי מאוד קשה גם כן. עברתי גם בריונות בכיתה ט', גיל 15, והיה לי מאוד מאוד קשה, ואז נכנסתי לדיכאון, והמוזיקה זה הדבר היחיד שהיה שם בשבילי. זה הדבר היחיד שהציל אותי. ועם כל מיני משברים שהיו לי. אני עכשיו לא אכנס למה שעשיתי ועד היום, אבל כן, בגדול המוזיקה זה כלי מאוד חזק וכלי מאוד עצמתי גם לבסט את עצמנו רגשית וחושית. זה עוזר לנו לפתח סבלנות, זה עוזר לנו לפתח את הכאן ועכשיו, את היכולת של המיינדפולנס, של להתמקד במה שקורה עכשיו, ולשים רגע בצד את הדאגות, את החרדות, את הפחדים, ממש. ולהתחבר למקומות הכי עמוקים שלנו. ממש, למי שאנחנו בעצם. נכון. להרגיש את עצמנו מי שאנחנו. ממש, כן. לגמרי. אנשים כל הזמן במקומות שונים, בפחדים, במלחמות, בטלוויזיה, ולא נמצאים אני עכשיו, פה, נוכח. אז כן, זה ממקד אותם, זה מחזיר אותם למרכז שלהם, ממש. בול. ממש מתחבר לזה. כן, בול. זה תומך במיקוד, זה מחזיר לנו את המיקוד. ממש. כאילו, גם כל ההסחות דעת שיש, מאז שהתחלנו בעצם להיכנס לכל המדיה החברתית, והכל, אתה יודע, צריך להיות זה תמיד ברדיפה, אחרי משהו, בתחושת פספוס, של מישהו שלח לי הודעה, ורגע, שמעתי עכשיו צליל, אני חייב ללכת לבדוק מה זה, וכאילו, כל הזמן אנחנו סביב הטלפון, וכל הזמן סביב המדיה החברתית, ואנחנו לא עוצרים לרגע, ואני חושבת שהמוזיקה נותנת לנו את האפשרות הזאת לעצור. ממש, לגמרי, וואו, מדהים. בלי אפילו ללמוד את זה, או להיכנס לכל מיני ניואנסים, טיפולי, לא טיפולי, זה פשוט עושה את העבודה בלי עכשיו הסברים. קח כלי, תתחיל לנגן משהו, והנה קסם קורה, אתה שם, אתה יוצר, זה מדהים. בדיוק.
ממש. איפה אתה חווה את עצמך היום מבחינת הסאונדילינג, כאילו מה... קודם כל, מתי הכרת את הכלי המדהים הזה? וואו, האמת שאני חייב להגיד פה תודה לחבר שלי, דניאל שעיה, הוא פנטמיסט כזה, פנטמיסט לא מהעולם הזה, באמת מדהים, מוזיקאי מדהים, הוא לא רק פנטמיסט, הוא מתופף, הוא גיטריסט, הוא באמת מוזיקאי, הוא איש טוב, הוא אבא לילדים, כמה, 2 או 3, אני כבר לא זוכר, סליחה. אז הוא זה שבעצם הכיר לי את הכלי הזה, וניגנתי אצלו, ואמרתי, זה הכי טבעי לי לנגן על הכלי הזה, כי אם עד עכשיו אני הייתי מתופף, והכל היה סביב הקצב, מה שאני יכול לייצר זה הקצב על התופים, אני כן מנגן עם המוזיקה, אבל אני לא מנגן את המוזיקה, אני מנגן את הקצב שהוא בתוך מוזיקה, את מבינה? הרבה פעמים כאילו אני מרגיש שאני גם מנגן את המוזיקה, כשאני מנגן את התופים במוזיקה, אבל עדיין, הרגיש לי שחסר לי משהו מלודי. כן, נכון, אני גם מנגן על הגיטרה, אבל עדיין משהו הרגיש לי חסר. ופה משהו הסתדר לי, כי על הפנטם אפשר לתת מכות ולשמוע צלילים. וזה מה שעשה לי את זה, ואמרתי, וואו, אני יכול להמשיך לתופף, ולהביא את כל הפוטנציאל שצברתי עד עכשיו מבחינה קצבית, לתוך הדבר הזה, ואז פשוט נסעתי לשמה, יום אחד, שזה מעניין. רגע, אני קניתי את זה בפעם הראשונה או בפעם השנייה? נראה לי אני קניתי את זה בפעם השנייה, אני לא רוצה לשקר כי אני לא זוכר, אבל באתי לחנות שמה פה לא יודע איפה הם, עוספיה הם יושבים או משהו כזה, כן? כן. עוספיה, בדיוק, וראיתי שם את הפנטם המדהים הזה שאני קניתי, והוא דיבר אליי לתוך הלב שלי ולתוך הנשמה שלי, ופשוט קניתי אותו, אוקיי? רגע, בוא נסביר לאנשים מה זה פנטם, כי הרבה לא מכירים מה זה. אז פנטם, וואו, אף פעם לא שאלו אותי שאלה הזאת, מה זה פנטם? פנטם זה בעצם כלי הקשה. כן, אפשר לצרף באמת תמונה אחרי העריכה וזה. אז באמת, פנטם זה כלי הקשה קודם כל, כמו, אפשר איכשהו, הוא מזכיר קצת את הקסילופון, ששם אנחנו מנגנים עם המקלות, ואז שומעים את הצלילים, רק פה אנחנו מנגנים עם האצבעות, במקומות מסוימים. ונראה כמו חללית. בדיוק, ממש, כן, נראה כמו חללית, אוהב את החללית, אני תמיד הייתי מחובר לחלליות, משום מה, אני לא יודע מה, לחייזרים וחלליות, מגיל ילדות אני אוהב את זה. רק פחות עכשיו, בזמן האחרון, כי יש לי את החללית שלי. כן. זהו, זה כלי עוצמתי, מרפא, משחרר, הוא מדהים, זה כלי מדהים. אני עדיין לא מבין איך לכל משפחה אין היום איזשהו פנטם קטן, כי זה עולה יקר, האמת, בגלל זה אולי. זה עוד כלי אולי עוד איזה עשור אנחנו נראה אותו במחירה פומבית כזאת, בכמויות מטורפות, כמו גיטרות האלה של 250 שקל, בקניון קריית אונו. זהו, גם תלוי איך, אתה יודע, זה הכל תלוי בייצור, ככל שזה יותר תעשייתי, זה פחות... נכון, אבל היום גם מגיטרות תעשייתיות, זה כיף שאני לא מצליח להגיד את זה, תעשייתיות, אז תעשייתיות, עדיין ילדים הולכים עם הגיטרה הזאת, ויושבים ומנגנים ולומדים, וגם לי יש פה 2 גיטרות ב-350 שקל, לא ב-200, 300. כן, תשמע, אני לא כל כך... האמת שלא יצא לי להתעמק באיכויות של גיטרה ושל צליל וזה, אבל פנטם זה כלי בוא נאמר, רצוי שהוא יהיה איכותי. רצוי שהוא יהיה. וגם עבודת יד, כי ברגע שזה עבודת יד, יש שם משהו אנושי שעובר מהמייקר לנגנים. כן, כן, יש שם נשמה. אני מרגיש בפנטם שלי, יש שם הרבה נשמה, הרבה אנשים שהתעסקו
ניואנסים קטנים עד שהם יצרו את הדבר הזה, החללית הזאת המדהימה. טוב, אני עדיין, אני אשתף שלי עדיין אין פנטם, אבל אני מרגישה כבר שיש לי. מזמן, הוא פשוט לא רואים אותו, הוא בלתי נראה, הוא ממש כאן, הוא פשוט בלתי נראה. נכון, ככה אני דמיינתי את הפנטם שלי, אני כבר הרגשתי שהוא אצלי, ופשוט לא הרגשתי אותו קצת, אבל הוא היה אצלי כבר. צריך לזמן אותו, צריך לזמן. אני מודה שאני חייבת לקפוץ לשם, אני רוצה פנטם משל עצמי, ואפילו בחרתי איזשהו, בחרתי סולם מסוים, ים תיכוני כזה מגניב. אבל אי אפשר לדעת אם הוא עדיין, אם זה קיים, אתה יודע. כן, כן. מקסימום אני אעשה הזמנה, אבל זהו, זה עולה המון כסף, ובגלל זה מאחר להגיע, אבל זה יגיע בעזרת השם. בטוח. יגיע. לבטח, בטח. איך בעצם מה אתה לומד על המטופלים שלך ועל התלמידים שלך, מה אתה לומד על נפש האדם, איך אתה רואה את הדבר הזה, את המוזיקה, משתקפת אצלהם בחיים? אז קודם כל, אני שם לב שלרוב האנשים שאני עושה להם סדנאות סאונד דילינג, זה אנשים שהם מחפשים את זה, הם מחפשים סאונד דילינג. זאת אומרת, כן, מה את רוצה להגיד? הם יודעים מה זה סאונד הילינג, ואז הם באים... כן, בדיוק, הם כבר יודעים, הם באים למשהו שהם שמעו מחברים, מאנשים, הם יודעים מה זה, או קצת יודעים זאת אומרת, יש להם שם איזושהי קריאה לבוא לעשות סאונד דילינג. אז להגיד לך מה זה עושה להם, ממש אין לי מושג, אני גם לא יכול להגיד שאני ממש בסשנים שעד עכשיו עשיתי, ממש ריפאתי אנשים מחולים, עשיתי אותם בריאים, אין לי מושג מה עשיתי להם, אבל אני רואה את העיניים שלהם כשהם מתעוררים, את החיוך אצלהם על הפנים, זאת אומרת, ואז הם גם אומרים, הם מתחילים להגיד, וואו, עשית לי פה משהו מדהים, מה זה הדבר הזה? אוקיי, זה כאילו כאלה מילים, ממש הכי אותנטי, הכי אמיתי, ואז הם מתחילים להסביר, אז כאילו אני באמת רוצה להבין מה עשיתי להם, ואז הם אומרים, אז היית אצלי פה, קודם כל פה באזור הבטן, כן, כאילו מה שניגנת או מה שצלצלת, כאילו שרת וזה, אני גם שר בתוך כדי שאני מנגן, הרבה פעמים, ואז עלית אליי לפה, ואז הגעת לי לפה, ואז הגעת לי לפה, ופה אני הרגשתי משהו, איזשהו פיצוץ חושים כזה, צבעים, ועליתי למעלה, והתנתקתי מהגוף, אז ברגע שאני שומע את כל הדברים האלה, זה תמיד ממלא אותי, ונותן לי איזושהי הבנה שאני עושה באמת משהו טוב, כי בינינו, אני לא באמת יודע, ואנחנו לא באמת רואים את התדרים, אנחנו באמת לא רואים אותם, נכון? כשאני מנגן על משהו, אני לא יודע את התדר, לא מכיר את התדר הזה, לא יודע להסביר אותו, חוץ מ-432 או 440, שזה סתם מספרים, אבל כשזה עושה משהו לאנשים, ואז הם מתעוררים ואומרים את זה, אז זה באותו רגע ממלא אותי, וחוץ מזה, כשאני בעצמי יושב ומנגן, אז לא חייב להגיד שזה קורה הרבה, אבל לפעמים אני מרגיש איזשהו חיבור למשהו מאוד גדול, אני סוג של נעלם כזה, את מבינה? אני כאילו מעופף כזה קצת, מרחף כזה קצת במרחב, לא מרגיש את עצמי בתור מישהו, בתור אני, סיימון בל, מנגן, אני פשוט נעלם, אני מרגיש כאילו המוזיקה קיימת, ואני עושה את המוזיקה, וזהו, והמוזיקה קיימת בתכלס. תחשבי על זה. ברגע הנתון הזה שאת מנגנת, המוזיקה היא קיימת. וזהו. אני חושבת שברגע שאני מנגנת, ושרה, ועושה סאונד הילינג, אני חושבת שאני הופכת להיות הדבר הזה. כאילו, אני עוד כלי במרחב, קשה להסביר את זה, מאוד קשה להסביר את זה, כאילו מי שלא חווה את זה, אני אומרת לכם, חבר'ה, אם עדיין לא חוויתם את זה, פספסתם.
רוצו לחוות, לא משנה, יש אותי, יש את סיימון, יש מטפלים מדהימים, פשוט לכו לחוות את זה. אבל בואו נדבר שנייה, מה זה סאונד הילינג, מה זה בכלל, מאיפה זה הגיע, ומה עושים בעצם בטיפול כזה? אז אם אנחנו באמת הולכים לאיזשהו מקור, ובאמת עוד הפעם אני לוקח את זה מהידע שלי שצברתי אותו במהלך הלימודים שלי או התנסות שלי, וגם בקורס שעשיתי של קערות טיבטיות אצל נאיה צ'דר, בזכותה קיבלתי מלא תובנות. אז אם אני מבין נכון, אם אנחנו בכלל מדברים על כלים בתוך הסאונד הילינג, יש כל מיני כלים, אז יש את הקערות טיבטיות, יש את הפנטם, יש את החליל, יש כל מיני כלים שעושים לנו את הצלילים והתדרים האלה. אז אם אנחנו לוקחים באמת רגע פוקוס, הולכים לקערות טיבטיות, אז אם אני מבין נכון, וגם קראתי את זה בספר, וגם ראיתי בסרטונים, שהצליל שהקערה טיבטית עושה, זה צליל הראשוני של הבריאה. ואם זה נכון, זה פשוט מטורף, אוקיי? כי היה איזשהו צליל, כי כשאם מישהו מאמין, מהמאזינים, מאמין באלוהים או לא מאמין, אבל לא משנה, בוא נגיד גם אם לא מאמינים, אולי זה קרה בפיצוץ הגדול, או נפץ הגדול, נכון? היה שם משהו, והיה שם איזשהו סאונד, איזשהו צליל. אז הבנתי שהצליל הזה, איכשהו בצורה כלשהי, כשבונים את הקערה הטיבטית, משייכים אותו מחדירים אותו לתוך הקערה. אוקיי, אז אפשר להאמין בזה, אפשר לא, אבל מה שהקערה עושה, היא מייצרת צליל, והצליל הוא תדר, כמו רדיו, כמו גלים, אוקיי? זה גלים כאלה, בעצם התדר, מה שעושה, כשהוא מגיע, חודר לתוך הגוף שלנו, דרך האוזניים, דרך לא משנה, כן? כי הצלילים הם חודרים, עוברים את הקירות ואת האנשים והכל, ברגע שהתדר הבריא הזה של הבריאה, מגיע לתוך הגוף של בן אדם, מה שזה עושה, זה מחיה את התאים אצלנו בתוך הגוף, מרפא אותם, מרטט אותם, מזיז אותם, אוקיי? זאת אומרת, זה כמו לקום וללכת לעשות ספורט. מה אנחנו עושים? אנחנו מזיזים את כל התאים בגוף, נכון? אז גם התדרים האלה, מה שהם עושים, הם מזיזים אצלנו את התאים בתוך הגוף. וזה תהליך מאוד מאוד מבריא ומרפא ומשחרר ומרגיע, זה מאוד מאוד מרגיע, זה צלילים מאוד מאוד נעימים, זה לא מטל, זה לא טרנס, זה משהו שיכול להוריד אותך לרמה, קיצר, את יכולה להוסיף פה קצת משהו, כי אני מתחיל, בדיוק, אני מתחיל כבר, אני אכנס לדברים שאני לא יודע איך להסביר אותם, אבל יש הכל אצלי בראש, אז מה שאני אומר, שכל התיאוריה שעכשיו אני מסביר, ואני בעצמי, בהתחלה, לפני שקניתי קערות, לפני שהתחלתי לנגן על הפנטם, אני בעצמי קראתי על זה, וחשבתי שאני אבין, אבל אי אפשר להבין את זה, אפשר רק להרגיש. וכשבאים לסשן סאונד הילינג, ושוכבים, ומישהו מנגן לך, אז רק אז שם את מרגישה את ההשפעה של הקערות, של הפנטם, של כל הכלים האלה, על הגוף. את ממש מרגישה את זה, משהו קורה לך, ואת נרגעת, ואת כזאת, וזהו, ואת לא פה, לא בחדר. אז כן, זה שווה לנסות, כן, ממש. אני גם אוסיף כמה דברים. בטח. קודם כל, מי ששומע אותנו או צופה בנו, ואתה יודע, גם לא מכיר את זה. לא מכיר את התחום, ולא מכיר את הכלים, ולא מכיר את ההשפעה, ולא יודע איך זה עובד. אם נשים רגע בצד את כל העניין הרוחני, אוקיי? כי אתה יודע, יש גם אנשים שפחות מאמינים, וזה בסדר גמור, כל אחד וההשקפה והאמינה שלו. בדיוק. זה משהו שאני מאוד מאוד אוהבת בסאונד הילינג, אולי השם עשוי להעלות כל מיני פרשנויות, השם הילינג, כן? שזה ריפוי, שזו מילה מאוד מאוד גדולה, אבל רגע, אם אנחנו נוריד את זה לתכלס,
הדבר הראשון והמיקוד של הטיפול הזה, זה להרגיע את מערכת העצבים. ממש. זה מבסט את מערכת העצבים באופן מיידי, שאני לא מכירה כלים אחרים שעושים את זה. לא באותה השפעה. וברגע שמערכת העצבים שלנו נרגעת, ואנחנו עוברים ממצב של דריכות למצב של רוגע, אז קורה הקסם בתוך הגוף, ואלה דברים שאנחנו אולי לא רואים בעיניים, אבל אנחנו מתחילים להרגיש. למה הכוונה? שרירים דפוסים שהגענו איתם. רגע, אני מנסה להבין אם יש לנו פה קליטה. ואם זה אצלי, טוב. אני כרגע אמשיך, הנה סיימון מצטרף. יו, משהו התנתק, נכון? כן, זה התנתק. נתקתם. טוב, אני לא אמשיך, אני אמשיך עכשיו. אז יופי. אז תמשיכי, כן. אני רק לוקח את התה שלי. אוקיי. אז מה שבעצם קורה, כשמערכת העצבים שלנו נרגעת, זה מהדברים הכי פשוטים, כן? השרירים שלנו כבר לא דפוסים כמו שהיו לפני. המחסומים הפיזיים והרגשיים שלנו מתחילים להשתחרר, מתחילים לצוף ולהתפרק ולהשתחרר. אם זה חרדות שלאט לאט נרגעות, מחשבות טורדניות. מי שמתמודד עם מחשבות טורדניות, זה משקיט את המיינד. אשכרה. זה ממש עוזר לנו לשקט הפנימי שלנו. זה מפחית כאבים. אם יש מיגרנות, יש כאבי ראש, כאבי בטן, שוב, כאבי שרירים. זה פשוט מפחית כאבים, זה עושה כל כך הרבה דברים טובים, ובין היתר, בזכות כל הדברים האלה, זה גם עוזר לנו לישון יותר טוב בלילה. זאת אומרת, ללא ספק, כל מי שחווה את הטיפול הזה, אומר ביום למחרת שהשינה שלו הייתה יותר טובה, יותר איכותית, יותר עמוקה, פחות התעוררויות. ממש, לגמרי. שינה יותר מספקת, הוא קם פחות עייף. הוא מצליח לתפקד ביום יום. ומה שיפה בזה, זה שמספיק סשן אחד טיפולי, בשביל לתת בוסט לכל השבוע. ממש. וככל שמתמידים עם זה, וממשיכים לעשות ולהגיע לטיפולים, זה רק נטמע יותר ויותר בגוף ובנפש. אני חייבת להגיד עוד משהו על הצלילים. הצלילים הם תרפויטיים, הם טיפוליים. זאת אומרת, אנחנו חווים את זה לא רק דרך הרטט של הקערות או של הקולנים, כן? כי בעצם ברגע שמקישים על קערה או על קולן, הם רוטטים. הרטט הזה חודר לתוך הגוף, מניחים פיזית את הכלי על הגוף, ואז זה חודר לתוך התאים שלנו. אז מעבר לרטט והוויברציה והקסם שהדבר הזה עושה, הצלילים עצמם הם צלילים טיפוליים, שהם פשוט עוזרים לנו להיכנס לתדר מדיטטיבי. מכניסים למדיטציה. ממש. ואפילו לא צריך מילים. פשוט עושים את זה, פשוט מנגנים, והגוף נרגע לבד. ממש, לגמרי. זה צריך לחוות, זה באמת מי שלא ניסה את זה, צריך פעם אחת לחוות בשביל להבין שזה באמת משהו שהוא אשכרה עושה משהו לגוף, ממש. ברמה של רגש, מרגישים את ההשפעה באותם רגעים שמתחילים לעשות את זה, מרגישים משהו שהוא אחר לגמרי, כן. אמת, ואני גם עוד אגיד משהו על מוזיקה בכללי, שמוזיקה היא אחד הכלים האפקטיביים לטיפול, כי היא מתקשרת ישירות לרגש. היא מעוררת אצלנו רגש, ודרך הרגש נוצרים זיכרונות. ואני רגע אנסה להביא איזשהו כלי, אני לא יודעת אם ישמעו את התדרים פה, אבל בוא נראה.
בסדר? שנייה. כן, אני כן, הולכת להעביר את הכלי. מעניין, בטח, לגמרי. לראשונה בפודקאסט. כלי טיפולי מעץ. בוא נראה אם שומעים את זה. רגע. קודם כל תגיד לי אם שומעים. שומעים. אם הם לא ישמעו, אנחנו נגיע אליהם הביתה ונעשה להם את זה בכוח. וואו, אז שומעים? איזה כן. יופי, בטח. איזה אז יופי. אני אסביר על זה רגע, זה פעמון קושי. יש 4 כאלה בסדרה, וכל פעמון בעצם יש לו את המלודיות שלו ואת הסולם שלו, וביחד הם יוצרים הרמוניה. זה, אני הרבה פעמים פשוט, אתה יודע, שמה לי את זה ומנגנת ושוכחת מהכל. כן. זה כמו שהיינו תינוקות, אז היו שמים לנו כל מיני צעצועים כאלה, נכון? ופעמונים כאלה, זה היה מצלצל, אני זוכר את זה, אז זה באמת אולי בגלל שזה קשור לילדים, אז... אני חושבת שסאונד, אני לא יודעת אם אתה מכיר מישהי בשם אואזיס, היום היא כבר לא אואזיס, היא הייתה אז אואזיס ספרינג, והיא בעצם חקרה את כל העניין הזה של תודעה. היום היא רבנית. היא בעצם, כן, היא רבנית. אואזיס זאת ששרה בישראל, היא הייתה מופיעה על הבמות, אוקיי, אז יש פה מישהו, נרקיס אולי, לא נרקיס, לא יודע. נרקיס זו זמרת, אבל היא לא... זמרת, בדיוק. זהו, אני התבלבלתי, סליחה, כן. אוקיי. אז אואזיס בזמנו הוציאה ספר, שמדבר על הבריאה, ומקודם כשדיברת על הבריאה ועל הצליל של הבריאה, היא בעצם הסבירה שם שהכל נוצר מסאונד, וגם השפה העברית נוצרה מסאונד, וממש הראו איך כל אות, הראו את התדר שלה, ואת הרטט, והרטט שנוצר זו האות. ולכן בעברית אומרים אברה קדברה, אני אברא מה שאני אגיד, בגלל זה גם המשמעות של המילים בשפה העברית היא משמעות מאוד חזקה. וצריך לשים לב למה אומרים, צריך לבחור את המילים שאנחנו אומרים. צודקת, וואו. אז זה ככה עוד משהו, ורגע, אני הבאתי גם קערה. וואו, אוקיי. אז הנה הקערה טיבטית. יפה. וואו, איזה יופי. ובעצם נסביר למי ששומע אותנו עכשיו. אני הולך להירדם עכשיו, אני לא יודע איך אנחנו נמשיך בפודקאסט, אבל זה מרדים אותי עכשיו. שההד, שהצליל המתמשך, שבעצם הקערה מפיקה, זה מה שעוזר לנו להיכנס לתדר המדיטטיבי, לווייב הזה. זה מדהים. ממש. וואו. וכרגע אתם לא מרגישים, אבל היא רוטטת לי ביד. כן. הם יכולים להפעיל את מכונת כביסה בזמן שהם שומעים לך ולהרגיש את הרטט, אבל זה לא אותו דבר. רק שמכונת כביסה היא מרעישה קצת יותר מדי, ויש לנו צלילים שגורמים לנו לסטרס, כמו מכונת כביסה, וצפצופי מכוניות, ורעש של שיפוצים. כן, כן. בדיוק. כן, וואי, זה באמת, וואו. אין לכם מושג איזה אפקט זה עושה. אפילו השנייה הזאת שהייתה עכשיו, מה זה עשה לי. זה מדהים. כן. האמת שזה גם עבר אליי, אני מרגיש גם קצת כזה רגוע יותר.
כן. למרות שהייתי לפני זה גם רגוע, אבל זה הרגיע אותי עוד יותר. זה באמת כלי מדהים, ואתה יודע מה, שאני אומרת תודה, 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 ממש. שאני עוסקת בזה. כן, גם אני. וואו, זה לא מובן מאליו. בכלל לא, בכלל לא. בכלל, כן. וואו. רגע, אני צריכה לחזור להתמקד שנייה בשאלות שהכנתי לך. כן, אז בוא נצא לפרסומות. ועכשיו, 1+1. אז אתה יודע מה, בוא נדבר רגע על אתגרים. כן. בוא נדבר על אתגרים. בואי. אני מקודם סיפרתי לך איך המוזיקה עוזרת לי להתגבר על כל מיני אתגרים. נכון. איך אתה רואה את זה? איך המוזיקה עוזרת לי להתגבר על האתגרים? אני מנסה לקשר את המוזיקה למשהו שאני חווה ביום-יום. אז אתה יודעת מה, לא יודע אם זו דוגמה טובה, אבל אני אנסה להביא את הדוגמה הזאת. אני אוהב לשחות. אני מאוד אוהב מים, אוהב לשחות, יש לי משהו למים, אוקיי? איזשהו קשר. ואני הרבה פעמים פה הולך לחוף הבונים, לוקח מצוף קטנצ'י כזה, מנפח אותו, ולוקח את עצמי לאיזה 100 מטר לתוך הים, הסוער, גלים, אנשים שם מתים, אבל אני, לא אכפת לי, אני לוקח את עצמי לשם. ותמיד יש לי איזושהי הרגשה שקודם כל יש איתי את המצוף הזה, וגם הקרקע לא כזה רחוק, אני באיזשהו שלב כן אגיע לחוף, ככה אני מאמין לפחות. אז המוזיקה זה כמו מצוף בשבילי, מצוף שהוא תמיד יציל אותי, ככה אני ממש מאמין שלא משנה איפה אני אהיה, מה אני אעשה, אפילו חס ושלום, נגיד, וקרה מצב שאני נכנסתי לכלא, לא יודע, בגלל שהורדתי איזה חזיר בר בדרך הביתה, חס ושלום. אני עדיין יודע שהמוזיקה תהיה איתי. אני אשב ואני אשיר עם עצמי, והרבה פעמים גם לא רק לשיר, אני ממש שומע מוזיקה בתוך הראש שלי. אני זוכר מאז שאני ילד, אני שמעתי, אני לא יודע, יכול להיות שאני שמעתי משהו כמו, ממש תזמורות שלמות שמעתי אצלי בראש. היום אני לא שומע את זה, אני לא יודע למה, אני יכול לשמוע איזושהי מוזיקה בתוך המיינד שלי, אבל אז זה איזשהו חיבור למשהו שהוא מאוד מאוד אצלי חזק, שהמוזיקה תמיד תציל אותי מכל סיטואציה. אני לא יודע אם זאת הייתה שאלה, שנייה רגע, התי לא עוזר, משום מה, רגע שנייה. אז מה הייתה השאלה? יש לי קשב וריכוז לפעמים, אז אני פתאום יכול... על האתגרים, שאלת משהו על אתגרים, נכון? שאלתי בעצם איך אתה חווה את זה, שהמוזיקה עוזרת לך להתמודד עם אתגרים. כן, אז קודם כל, כן, אז אמרתי שלא משנה מה קורה לי בחיים, המוזיקה תמיד במקום הזה שאני יכול לשמוע מוזיקה או לשיר או לנגן, ושם זה יחזיר אותי באמת למרכז שלי, לסנטר שלי, זה ירגיע אותי, יגיד לי שהכל בסדר, יהיה טוב, זו תקופה, וחוץ מזה, היום מבחינה, אם את שואלת אותי אולי מבחינה עסקית, אז אני כן מרגיש שיש מה לעשות במוזיקה. המוזיקה מביאה הרבה טוב לעולם. מוזיקה זה אנרגיה, וכמו כל דבר אנרגיה, גם מוזיקה זאת אנרגיה, ואנרגיה מאוד מאוד טובה שהיא עוזרת להרבה אנשים. אז אם אני יודע לעשות מוזיקה, אז אני מרגיש שזה המקום שלי בעולם הזה, לעשות מוזיקה, לעשות הרבה אנרגיה טובה. מדהים, ובעצם דרך זה שהמוזיקה עוזרת לך להתמודד עם אתגרים, אתה עוזר גם לאחרים להתמודד עם שלהם. כן, כנראה או בטוח, כן. בטוח. בטוח, כן. לפי מה ששמעתי, בטוח. ממש, לגמרי, כן, ממש, כן, לגמרי.
אני אגיד שאני ממקדת את זה לטיפול בסטרס, ובעצם משלבת אימון עסקי, כחלק מהמעטפת שאני מציעה לבעלי עסקים. והייתי רוצה לשאול אותך, אם מישהו עכשיו צופה בנו, ורוצה לצאת לעצמאות, והוא נמצא היום באיזשהו צומת שהוא מאוד חושש, כן? כי לצאת לעצמאות זה מפחיד. כן, כן. מה היית אומר לו? וואו, יש לי הרבה מה להגיד. כי קודם כל אני עשיתי את זה בעצמי. פעם לא הייתי נאמן לעצמי, ועשיתי משהו שאני לא אוהב, כמו שסיפרתי, ספרות ודברים אחרים. והיה לי רגע של אומץ שהחלטתי שאני כן הולך לעשות את מה שאני אוהב. וזו החלטה הייתה בין הכי קשות בעולם שאני זוכר שאי פעם קיבלתי איזושהי החלטה. כי בעצם זה, תחשבי שאני הייתי מאמין באלוהים, הייתי מאמין שהמוזיקה לא מביאה פרנסה בכלל. אז איך אפשר להסכים, לעזוב הכל וללכת לעסוק במוזיקה, אם יש את האמונה הזאת, אוקיי? לא, למרות האמונה שהמוזיקה לא מביאה פרנסה, אמרתי, בוא ננסה. אני לא יודע את זה בעצמי. בוא ננסה, אולי זה סתם ספקולציה, או איזשהו שקר, או משהו שסיפרו לנו. אמונה שבויה, מגבילה. כן, כן, בדיוק. והיום אני מבין שאם באמת אוהבים לעשות משהו, ולא אוהבים אותו, זה, בגלל שאני בן אדם מאמין, אז אני משתמש במושגים כמו חטא, אוקיי? זה חטא. אבל אם נגיד לא להשתמש במילה חטא, זה, הכי פשוט, זה רגשות אשמה, זה חרטה על מה שאני אוהב לעשות, ואני לא עושה את זה. וניתן לי פה, לא משנה אם יש גלגולים, אין גלגולים, לא משנה מי מאמין במה, ניתן לנו פה 60, 70, 80, 90, לכל אחד ניתן כמה שניתן, שנים זה ממש מעט, אוקיי? אני היום בן 42, אמנם מרגיש לי כאילו אני עשיתי כל כך הרבה דברים, והחיים שלי הם מאוד מאוד ארוכים, אני מרגיש כאילו אני פה 3 גלגולים ענקיים, לא יודע מה אני ארגיש בעוד 20 שנה, אבל זה מעט, ממש מעט, אנחנו מעט פה. ולא לעשות את מה שאנחנו אוהבים במעט הזה, זה פשוט אווירה. כאלה אנשים צריך להכניס אותם לכלא, לנתק אותם מהכל, אוקיי? מכל העבודה, מכל הבוסים, מכל הבעיות, הישרדות שלהם, בשביל לחבר אותם לעצמם, שהם יבינו שמה שהם אוהבים זה מה שהם צריכים לעשות. ואז כשהם יצאו מהכלא הם באמת יעשו את זה. אז אני חושב שזה מה שזה. אני חושבת שמרוב שהורגלנו לחשוב שיש תחומים שבהם אפשר לעשות כסף ויש תחומים שלא, הרבה אנשים לא התאמצו מספיק להכיר את עצמם ואת החוזקות שלהם ולהבין בכלל מה הם אוהבים ובמה הם טובים וחזקים בשביל לתרגם את זה לכסף. ממש, לגמרי. כאילו, יוצא לי לדבר עם הרבה אנשים שאת יודעת, כאילו, חברים, ואני שואלת אותם, מה אתם אוהבים? מה אתם אוהבים לעשות? לא יודעים, הם לא יודעים. וואו, כן. זה באמת מעניין, אני חוקר את זה, את האמת, באמת זאת שאלה בשבילי. כשאני שואל בן אדם מה אתה אוהב לעשות, והוא לא יודע. עוד ברור שמישהו יודע מה הוא אוהב, אבל הוא לא עושה את זה כי הישרדות, משפחה, לא יודע, כל מיני סיפורים שהוא מספר לעצמו, או לא מספר, אני לא יודע, אני לא באמת יודע, אבל יש אנשים שבאמת לא יודעים מה לעשות, אז פה אני באמת קטונתי ואני לא יודע מה להמליץ, זה נגיד, אני חושב שאני שמעתי את נאדר בוטו, וגם ממנו לא כל כך הבנתי מה הוא המליץ שם, הוא המליץ משהו, אבל לא זוכר מה הוא אמר. טוב, אז אני, אתה יודע, אתה כבר הספקת להכיר חלק ממני, בזמן הזה שאנחנו מדברים, ואני מאוד אוהבת להתאים לאנשים, אני אקרא לזה פרנסה או עיסוק לפי החוזקות שלהם. כאילו, גם אם הם לא, אני לא מאמינה שבן אדם לא יודע מה הוא אוהב, פשוט, אתה יודע, מדחיק את זה. בגלל האמונות המקבילות.
וואו, מעניין. ודיברנו על זה קודם, עוד לפני הפודקאסט, שאמרתי לך אני מאוד אוהבת לחבר בין מידעים שונים וניסיון וחוכמות שונות שאנשים צוברים לתוך עסק, לחבר את הדברים האלה ביחד. אז כן, כאילו מי שצופה בנו, אתם מוזמנים בשמחה לפנות, ואני אעזור לכם עם זה, כי אני יודעת שיש הרבה אנשים שמאוד היו רוצים לצאת לעצמאות ולהגשים את עצמם, ולא רק לעסוק במשהו שהם באמת מתחברים אליו, אלא גם להתאים אותו לחיים, על הצרכים האישיים שלהם. לעבוד במתכונת מסוימת, במסגרת מסוימת, עם אנשים מסוימים, בקצב מסוים, בשעות מסוימות. אז אלה דברים שאני יודעת גם לקחת כחלק מהאימון העסקי, ולהכניס לתוך מה שצריך. טוב, אז אנחנו... האמת שאני רק רציתי להגיד שבאמת קיבלתי ממך כמה טיפים שלא חשבתי שאני אשמע, וזה היה ממש מדויק, ואני באמת חושב שכדאי לכם, לכל המאזינים שמאזינים לנו עכשיו, לפנות, יש לכם פה כתובת, איש מקצוע מדהים, חבל לפספס, זאת ההזדמנות באמת עכשיו, בתקופה שאנחנו צריכים כל כך עזרה, פשוט לפנות, לא להתבייש, לפנות, להתקשר, לדבר, ואתם תשמעו כבר בכמה דקות הראשונות, איך שתשאלו את השאלה, כבר אתם תקבלו איזושהי הכוונה, ואלוהים גדול אחרי זה, באמת, אז מאוד ממליץ עלייך, אני כבר ממליץ עלייך, תראי. תודה רבה, ואני ממליצה לכם, אם אתם הורים לנערים מתבגרים, או שאתם נערים מתבגרים בעצמכם, או בדרך, נניח שאתם אולי טיפה אחרי בני 18 וגיל צבא, אם אתם רוצים לחזק את הביטחון העצמי שלכם, ואת הערך העצמי, ואת התקשורת עם העולם, ועם החברים, ואפילו אם יש בעיות, קצת קשה לכם קצת ללמוד, וקשה לכם להתרכז, אז אני באמת ממליצה לכם להגיע לסיימון, להתחיל לעשות תהליך, דרך התופים, שזה כלי מדהים, וסיימון עצמו הוא אדם מדהים, ומאמן מדהים, ממליצה לכם לא לפספס את זה, כי זה באמת תהליך מיוחד, וזה סשן מרתק, מעבר לזה שלומדים לנגן ולתופף, אתם לומדים על עצמכם ומתחזקים על הדרך הזה. ממש. ותודה רבה לך, סיימון, חבר יקר. תודה רבה, אורטל, איזה כיף. תודה שהגעת. תודה, גם לי היה ממש כיף, ואני מקווה שאת תזמיני אותי עוד לפודקאסט. בשמחה, אנחנו נעשה עוד כמה פודקאסטים שתרצה, ומאמינה שיהיה לנו הרבה על מה לדבר, ומה לתרום. לגמרי. תודה רבה. תודה רבה לכולם, תודה למי שצפה. אני גם אני אצרף קישור, למדיה החברתית של סיימון, תוכלו גם ליצור איתו קשר, מי שירצה. לגמרי. וזהו, ואני מאחלת לנו גם, אנחנו כרגע בין חגים, אז שיהיה מועדים לשמחה, וחג שמח, ושיהיה לנו רק טוב במדינה כבר, אמן, שיחזרו כל החטופים. כל החטופים יחזרו בשלום. כן, לגמרי. תודה אורטל, תודה רבה לכולם, איזה כיף, אנחנו ניפגש. נתראה בפרק הבא. תודה, להתראות, ביי ביי.